חזרנו. גם אם אתם לא זמרי אופרה, צרידות היא מטרד לא נעים. ובמקרים מסוימים היא גם סימפטום למחלה אחרת. ועל כך נדבר עם דוקטור יוסי סגל, רופא אף אוזן וגרון בכיר במרכז הרפואי העמק. שלום לך, דוקטור סגל. מהי צרידות? אוקיי, אז בעצם אנחנו מגדירים צרידות כאיזשהו שינוי בקול, במובן השלילי של המילה. שלרוב שאנחנו מתייחסים לצרידות, אנחנו מדברים על קול שהוא מחוספס, קול שהוא מאומץ או נשפני, קול שהוא חלש לעומת מה שאנחנו רגילים, או קול שמשתנה בגוון שלו ובעוצמה שלו במהלך הדיבור, מה שלרוב מעיד על איזושהי בעיה במנגנון יצירת הקול. איך נוצר קול בכלל? עמוק בתוך גרון, בערך כאן, נמצאים מיתרי הקול שלנו. מיתרי הקול שלנו הם למעשה בנויים משריר עדין ומתוח, מצופה ברירית. יש לנו שני מיתרי קול. תכף אנחנו נראה את הסרטון על מיתרי קול. אוקיי, הנה, כאן במרכז, שתי הרצועות הלבנות במרכז, זה מיתרי הקול, יש לנו שני מיתרי קול, אחד מימין, אחד משמאל, ובזמן דיבור מיתרי הקול שלנו מתקרבים זה לזה ונוגעים זה בזה, כמו שאפשר לראות בתמונה. כלומר, הם יכולים להיסגר ולהיפתח. כן. בא בעת שהם נסגרים, עולה אוויר, עמודת אוויר מהריאות ופוגשת במיתרים הסגורים. היא גורמת בהם לאיזשהו רטט. הרטט הזה מבוצע בקצב מאוד מהיר, יכול להגיע ל-100-150 פעמים בשנייה בגברים, 200 ואף יותר פעמים בשנייה אצל נשים. מעבר האוויר דרך המיתרים הרוטטים הוא זה שיוצר לנו את הקול הראשוני. הקול הזה ממשיך כלפי מעלה למבנים של חלל הפה, ולמעשה עובר עיבוד נוסף ועיבוד סופי בדרך החוצה אל הגוף על ידי הלשון ועל ידי השפתיים, וכך יוצא החוצה. על מנת שהקול שלנו יהיה צלול, אנחנו צריכים את מיתרי הקול שלנו חלקים, גמישים, מתוחים, ואנחנו צריכים שהסגירה ביניהם בזמן דיבור תהיה מלאה. כלומר, שתהיה סגירה מלאה בין המיתרים. כן, שלא יברח עכשיו, אוויר דרך המיתרים. עכשיו, מה יכול להפריע ולגרום לצרידות? אפשר בעצם לחלק את זה לשלושה מנגנונים. האחד, גירוי של מיתרי הקול. שגירוי של מיתרי הקול יכול להיות למשל על ידי מחלה ויראלית, שדבר די נפוץ. הצטננות. הצטננות וכן הלאה. גורם נוסף לגירוי של מיתרי הקול זה חומצה שעולה מהוושת אל תוך הגרון, מה שאנחנו מכנים ריפלוקס. המנגנון השני שיכול לגרום לצרידות הם נגעים על מיתרי הקול. שנגעים על מיתרי הקול יכולים להיות שפירים ויכולים להיות מהצד השני ממירים וטרום ממירים. ואילו המנגנון השלישי, פה אנחנו באמת רואים פוליפ על מיתר הקול, אפשר לראות את השלפוחית הזאת. את השלפוחית העגולה הזאת. כן, ואפשר באמת לראות שהיא מפריעה למיתרי הקול להיסגר, אוקיי? אז זה, כמו שאמרתי, אחד המנגנונים לצרידות, מיתרי הקול לא נסגרים טוב, הם לא חלקים. זהו באמת פוליפ. המנגנון... וממה נוצר פוליפ כזה? פוליפ כזה בדרך כלל נוצר על ידי איזשהו טראומה לנגיד צעקה או משהו שגרמה לטראומה במיתר עצמו, קרע של כלי דם, הכלי דם הזה נשפח ויוצר איזשהו תוכן, שהתוכן הזה הוא הפוליפ שאנחנו רואים פה. אוקיי, ברור שבמקרה כזה ניתוחון קטן... כן, ניתוחון קטן זה המילה המתאימה, לרוב משהו באמת פשוט. אם קורה אדם שהצטנן או אדם שלא מסוגל לדבר, ופתאום, והוא יש לו נגיד, הוא צריך ללכת ולהרצות בערב. הסבתא הייתה אומרת, תעשה גוגל מוגל. תיקח ביצה עם סוכר, עם חלמון, לא מבושל. מה אתה אומר על זה? אני אומר שזה נכון ולא נכון. נכון שנוזל, בעיקר מים, משפר את התפקוד של מיתרי הקול. כלומר, אם אתה באמת מנוזל, צרוד, ואתה צריך להופיע ערב, תשתה הרבה לפני ההופעה, בזמן ההופעה. כי אנחנו יודעים שהידרציה, שמירה על החוט של המיתרים, תורמת לתפקוד שלהם. זה לא הביצה שתורמת לתפקוד, אלא הנוזל עצמו. עכשיו, מתי מדובר בגורם? אתה יכול להבחין אם מדובר במחלה או אם מדובר בהצטננות, כמובן לפי הסימפטומים. אבל נגיד שהבחנת, אתה בודק את החולה, עשית מה שאתה עושה, אתה מכניס סיב אופטי, נכון? יש, אולי זה הזמן לדבר, יש כמה דברים, יש כמה דרכים לבדוק את מיתרי הקול, זה לא כל כך פשוט. קודם כל נתחיל ונאמר שאם הלכת לרופא והוא אמר לך, תפתח את הפה ותגיד, לא נבדקו מיתרי הקול. אי אפשר לראות אותם. אי אפשר לראות אותם, ומיתרי קול זה בדיקה שעושה אותה רופא אף אוזן גרון, כי לא יש את המחשוב ואת הידע לבצע את זה. יש לנו את השיטה הקלאסית עם מראה ומנורת מצח, שעדיין מבוצעת, אבל האמת שהיכולת לראות את המיתרים בצורה מיטבית לכל אורכם היא לא כל כך גבוהה. ולכן, כמו שאמרת, אנחנו... כלומר, הרופא מנורת מצח, כן. לוקח מראה ב-45 מעלות, מכניס אותה לפה, כן. אם אתה לא מכיר עליו, בדיוק, ומסתכל ורואה בזווית את מיתרי הקול. נכון. אנחנו לאט לאט יורדים מהשיטה הזאת ועוברים לסיב אופטי, שזה למעשה איזשהו חוט שמוכנס דרך האף,
אפשר להשתמש בלחוש מקומי, מוכנס דרך האף אל תוך הגרון ומאפשר דרך עינית לראות את מיתרי הקול. אפשר להשתמש גם באנדוסקופ קשיח שנותן זווית כלפי מטה ומושחל על הלשון דרך הפה ונותן תמונה מצוינת. יש לנו גם סיבים דקים לבדיקת ילדים שהם יותר נוחים, אפשר כמו שאמרתי לעשות הלחוש. יש לנו אופציות, כלומר מכניסים איזה ג'ל לתוך האף, נוכלים לו לבלוע ואז הוא מרדים את... כן, כן, אפשר גם לאף וגם לפה, אפשר להשתמש בספרי לאף, בג'ל, בספרי לפה, בספרי לחלל הפה, בג'ל לאף ולשפר את הבדיקה. יש לנו אופציה לעשות מה שאנחנו קוראים וידאו סטרובוסקופיה, שלמעשה לראות את מיתרי הקול בתנועה איטית. אמרנו שיש לנו את אותו רטט של מיתרי הקול. אם אנחנו מקרינים אור בתדירות מסוימת, אפשר לראות את ה... אמרנו שהמהירות הזאת היא מאוד גבוהה, היא מעבר ליכולת של העין שלנו לקלוט אותה. אפשר לראות האם מתרחש רטט תקין במיתרים, גם בעזרת מכשור מתקדם יותר. כלומר, אתה נותן גירויי אור קצביים, ולפי זה אתה יכול לנסות. כן, כן, אני רואה ממש הילוך איתי. כן. עכשיו בוא נגיד, אתה גילית שיש לך מיתרי קול, יש לך יבלות על מיתרי הקול, נכון? Mm-hmm. שאופייניות למורים ולמרצים ולאנשים שמדברים הרבה. הנה, יש לנו כאן תמונה של רואים... מיתרי... לא, הכוונה היא דווקא יותר, כן. זה... אלה הם היבלות. ממש אחת מול השנייה, היבלות, כן. הם, אנחנו רואים כאן, אחת מימין ואחת משמאל, אלה הם היבלות. הכל. ואלה הם מיתרי הקול. למעשה מחלה באמת שכמו שאמרת, אופיינית לאנשים שמשתמשים במקצועם בקול, מורים, מרצים, זמרים, ומה שמאפיין את זה באמת זה שהמיתרים משתפשפים אחד בשני בחוזקה, ונוצר איזשהו, בוא נקרא לזה פצע, שהוא הקשרית הזאת. ככל שהמיתרים משתפשפים יותר, הקשריות האלה נוצרות. מה הטיפול של דבר כזה? דבר כזה בדרך כלל אנחנו מנסים להימנע מניתוח. ראשית אנחנו ממליצים על... על מנוחה קולית או על הפחתה במאמץ הקולי. פעמים רבות אנחנו מפנים את המטופל לטיפול אצל קלינאי תקשורת על מנת שתקנה לו הרגלי דיבור טובים, וזה נעשה בסדרת מפגשים. פעמים רבות עם הדברים שאמרתי, היבלות האלה, הקשריות האלה נעלמות ונספגות עם הזמן. בחלק מהמקרים שטיפול לא מצליח או שהיבלות האלה גדלות, אפשר גם לדבר על הסרה בניתוח. עכשיו יש חס וחלילה מקרים של סרטן של מיתרי הקול, נכון? אז באמת לגבי סרטן מיתרי הקול חשוב לומר כל הגוש הלבן הזה. כן. אם אנחנו זוכרים את הפוליפ שראינו מקודם שהיה משהו מאוד יפה וחמוד עם גבולות חדים ונראה כמו שקית עגולה. נכון, כאן אנחנו רואים נגע שהוא נגע לא אחיד, לבן, הוא נראה באמת יחסית אגרסיבי. וסרטן מיתרי הקול זאת מחלה שבדרך כלל אופיינית למשנים, וכאן אולי חשוב לעצור ולהגיד שסיגריות הם האויב של מיתרי הקול. סיגריות גורמות לנו החל מבצקות, מגירוי כרוני של מיתרי הקול, בצקות למיתרי הקול, וחלה בסרטן מיתרי הקול. אנחנו שומעים קול של אנשים שמעשנים, או קול של נשים שמעשנות, זה בדיוק שבטלפון אומרים להם אדוני, ממש כי קוראים שהם גברים. קול כן. בס, וזה באמת עדות לכך שיש גירוי של שנים על גבי שנים, של המון שנות אישון על מיתרי הקול, ולא תמיד יש לנו מה להציע למקרים האלה. גידול כזה של מיתרי הקול, מה צריך לעשות? איזה ניתוח עושים? אז ראשית כל, סרטן מיתרי הקול, צרידות היא הסימפטום הראשון. ולכן חשוב לומר שצרידות באופן כללי, צרידות שלא נפסקת אחרי שבועיים, שלא משתפרת ולא נעלמת, היא מצריכה בדיקה, והבדיקה צריכה לעשות על ידי רופא אפוזן גרון. אפשרויות הטיפול שלנו בסרטן מיתרי הקול הן תלויות באיזה שלב תפסנו אותו. לשמחתנו, הרבה גידולים אנחנו תופסים בשלב יחסית מוקדם. כי בן אדם עם צרידות, מתי שהוא מגיע לרופא ונבדק? זה תלונה שמביאה אותנו לבדיקה. אנחנו מגדירים סרטן מוקדם כסרטן שלא פלש מעבר למיתרי הקול, הוא מוגבל למיתרים עצמם, והוא לא פגע בתנועתיות שלהם. אפשרויות הטיפול שלנו הם או בניתוח, אם אפשר להסיר את הנגע במלואו, עם שוליים בריאים, כן. מבלי לעשות יותר מדי נזק לקול. כלומר, הגידול לא חדר עמוק מדי. והאפשרות הנוספת שלנו היא לבצע הקרנות. שני הטיפולים האלה, שני סוגי הטיפול מקובלים מאוד ונותנים אחוזי טיפול זהים של סביב 90%, שזה נהדר בסרטנים מוקדמים. כלומר, אם אתם צרודים ואתם רואים שזה נמשך מעל לשבועיים שלושה, אל תעססו, לכו לרופא אף אוזן וגרון, תיבדקו. וטיפ אחד, איך נשמור על הקול שלנו לפני שנסיים? אז אולי אפילו שני טיפים. אחד זה להימנע מעישון. עישון, כמו שאמרתי, האויב מספר אחד של מיתרי הקול.
ועישון הוא הסימן הראשון לסרטן מיתרי הקול. והטיפ השני הוא שתייה מרובה, גם לפני מאמץ קולי, גם בזמן מאמץ קולי. מים בכמויות קטנות שומרת על ההידרציה של מיתרי הקול ומשפרת לנו את הקול. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור יוסי סגל ולכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בעניין ה-10, ועד אז רק בריאות שתהיה לנו. להתראות. Yeah.